אז קודם כל, בעיית קיצון בגרפים זה בעיית קיצון בתוך מערכת הצירים. ציר X וציר Y. לפני שאני מתחיל את הבעיית קיצון בגרפים, בואו שנייה ניתן כמה דברים חשובים, כמה דגשים חשובים. כשיש לי קו מאונח, נגיד A ו-B, בסדר? קו כזה. מה אני יודע שבין הנקודות A ו-B, בין הנקודה A לנקודה B, יש משהו דומה. מה דומה בין שני? ה-Y. ה-Y או ה-X? ה-X. כי כאן ה-Y הוא שלילי בכלל. X אותו דבר. יפה, ה-X הוא אותו דבר, מסכימים? סתם. מצוין. זאת אומרת, אם נגיד פה זה T, ה-X הוא T. אז שם הוא גם יהיה T. נו. אז גם כאן ה-X יהיה T. נכון? רגע, זה דבר ראשון. עכשיו לגבי ה-Y. חבר'ה, לגבי ה-Y. למה T? פרמטר כאילו? ולמה לא X? כן, תכף נראה למה, טוב? עכשיו, נניח שהנקודה B הוא עובר דרך הישר הזה, נגיד Y שווה מינוס X, טוב, X מינוס 8. כן? נניח שהנקודה B היא נמצאת על הישר Y שווה X פחות 8, וסימנתי את ה-X של הנקודה B ב-T. רגע, שלומי, מאיפה הקו הזה הגיע? זה שם סתם קו ישר. אז T שווה לו 8 כאילו. אז ה-Y שווה ל-T מינוס 8, נכון? כי הצבתי את ה-T הזה במשוואה של הישר, זה ב-X. לא, ונניח שהנקודה A, סתם, היא עוברת דרך פרבולה, Y שווה X בריבוע כמה סרטוטים על פה? מינוס 10X. ועוד 5? או, כאילו, נגיד פלוס 8. בסדר? Y שווה X בריבוע פלוס 8. וסימנתי, וגם ה-X שלה הוא T, אז מה יהיה ה-Y שלה? T בריבוע. T בריבוע ועוד 8. עכשיו, יופי. זה כמה Y. זה של A וזה של B? בדיוק, זה של A וזה של B. חבר'ה, ועכשיו הגעתי לדבר הכי חשוב. איך אני מבטא באמצעות T את אורך הקטע מ-A ל-B? חבר'ה, כמה שווה אורך של קטע? איך אני מחשב את אורך? שלומי, אז ה-X זה כאילו ה-T? 10. כן. ה-X הוא ה-T. עכשיו, איך אני מחשב אורך של קטע מאונח? אני עושה את ה-Y העליון, פחות ה-Y התחתון. זה מה שצריך לעשות. כלומר, AB זה T בריבוע פלוס 8, שזה ה-Y העליון, פחות T מינוס 8. וה-T מינוס 8 חייב להיות בסוגריים, כי הפחות הזה כדי שיהיה על אפשר גם לשים אותו, לא? ולכן זה T בריבוע מינוס T ופלוס 16, כן? זה יהיה אורך הקטע מ-A ל-B. מה עשית כפל? כן. לא, פחות מינוס T זה מינוס T, מינוס 8 זה פלוס 8, ועוד 8 זה פלוס 16. בסדר, אוקיי? בקיצור, אז שני דברים רציתי לומר. שלומי, זה יותר קשה. לא, תכף תראה שזה יותר קל. זה יותר קל מהבעיית קיצון בצורה. לא הבנתי כל כך מה עשית. אז עוד פעם, אמרתי פה שלושה דברים. קודם כל, אורך של קו, בקו מאונח, בסדר? בכל הנקודות יש את אותו X, נכון? זה דבר ראשון. דבר שני, ה-Y משתנה. דבר שני שאמרתי, שאם יש לי את ה-X, נגיד סימנתי אותו ב-T, אני צריך להציב אותו בפונקציה שעוברת דרך הנקודה. וזה יהיה T מינוס 8. אז אני צריך קודם כל לדעת... להחליף את ה-X ב-T. אם אני יודע את ה-T, אני יודע הכל. ודבר שלישי שאמרתי, זה שכדי לחשב את האורך מ-A ל-B, עושים את ה-Y העליון פחות ה-Y התחתון. עד לפה זה מובן? כן. בסדר? זה דבר ראשון. עכשיו בואו נעבור לקו מאונח. שלומי, אז מה בעצם אנחנו מחשבים פה אפילו? תכף נראה. לא, מה שעשית עד עכשיו, מה חישבת? תכף נראה. מה אני יודע על קו מאוזן? שהוואי שלך, לא,
כן, כן, כן. על הקו שהוא מאוזן. פה וואי שווה. וואי שווה. מה זה הקו הזה? מתי הוא... זה קו במערכת הצילום, תכף אנחנו נראה. ואם טוב? זה, שלומי, אם זה שער, זה היה X שווה. נכון, אם זה היה מאונח ה-X שווה, ואם זה היה מאוזן, אז ה-Y שווה, נכון? בסדר? כאילו... אז הוא אותו Y, אותו Y. אז ה-Y פה שווה ל-Y פה, נכון? באמת. יופי. יש להם את אותו Y, ואיך אני מחשב את האורך של הקו הזה? Y העליון הוא לא... אבל זה לא עליון. אז זה איך ימין, אני- משמאל לימין. מה בשמאל וימין? מ-A ל-B. אבל לפי ה-X. לפי ה-X, כאילו לא משתנה. נכון, אבל להקפיד, כדי לחשב את האורך של AB, נו. חייב לעשות את ה-X של B, כי הוא היותר גדול, פחות ה-X של הנקודה A. בסדר? כאילו ימין פחות שמאל. כן, כן. מה יקרה למישהו שיעשה... זה מה הפוך, שאתה- זה סתם מתבלבל. מה יקרה למישהו שיעשה שמאל פחות ימין? זה לא יצא יצא לו מינימלי. אז יצא לו, זה בדיוק... יצא לו במקום מקסימום, מינימום, או במקום מינימום, אבל אם אני רואה את הפלוסים... זהו, כן. ולכן כדי לא לטעות, חזק, כן. ולכן כדי לא לטעות, זה ה-X הימני, אני רואה את השמאלי. היותר גדול, כן. השמאלי. בסדר? אוקיי, איך איך פה? לרוץ ובא... כביכול ה-X היותר גדול. יפו. עכשיו בואו נראה, אבל תן לי... דרך אגב, בבגרות השנה ירד להם, בבעיות קיצון ירד להם הכל ונשאר להם רק בעיות קיצון בגרפי. הם ניצלו את זה כדי לדעת את הנושא הזה, כן. עד פה. זה הפך להיות להם שאלה ממש קלה. אני הבנתי שקיבלו ציונים על הפעמים. לא נכון. כאילו כיוונו לעובר שלו. לא. כל האלה של אילנה. לא יודע. סתם. מעמיקו. שאתה מעמיק לו על זה. יהודי כזה. השם ישמרהו. וואלה, הוא חסר לי אפילו אדם הזה, אחי. מי? יונה זרעון. אימא'לה, מה זה? חיבוק מנחם יש לך. תראה מה זה הפרמולה הזה. אכלת לא, 12. אבל צדיק. מה זה, קרוסבו? אתה רוצה גם את זה? לא, אבל צדיק. יש לו קצת הבא. וואי. זה היה נראה ככה של המים. זה בדת בציוסים. טוב, אני יש לי שיניים. בואו חבר'ה נתחיל. עין זוכלים ביניהם. וואו, עכשיו זה גם וגם שלומי. לא, לא יכולים. מה זה, קרוסבו? אמרת את זה כבר, נועם. אתם לא צוחקים, זה לא עושים לו מבינים. יאללה, נקרא שנייה. לא, אני מפריע לי. זאת אומרת מנסה. זקן וואי, אין כולם מהמידה שקבלו דום. אמן אמבפה מקבל צולב. אמן. אני אעשה? זה איחולים. אני בא לאמות. בוא נתחיל להיות בשקט. שלומי כועס עליי, נו מה? די, מספיק, אני מנסה ללמד, איזה שלומי כועס עליי, מספיק. הנקודה היא נמצאת על ישר וואי, שווה לשש. דדי. תרים את זה עכשיו. זה בדפים שלי. טוב, בואו נתחיל. מסובך? הדבר הזה. בואו נראה. לאט לאט. בואו נראה שזה... פס פס יצא גם. עכשיו. בסדר? בואו נראה שזה לא מסובך. כדי לעשות את הבעיות קיצון הזו, אנחנו צריכים... חברים, בואו נסמן
בואו נביע באמצעות T. אני רוצה את כל הנקודות, את A, B, C ו-D, אוקיי? אני רוצה שלכולם יהיה בתוך הסוגריים שלהם, בכל נקודה, נסמן באמצעות T. בסדר? בואו נראה איך עושים את זה. ב-B וב-C ה-T שווה 0, לא? ה-Y שווה 0, נכון? כן. יופי. אני יודע מצוין. פתרון, בואו נתחיל. פתרון. אוקיי, אני יודע שבנקודה A, סליחה, אני לא יודע, B. מה אני יודע על נקודה B? Y שווה 0. למה ה-Y? B? עכשיו נקודה B. ה-X שווה 0. זה מה שאמרתי היא קודם, נמצאת- אמרת לי Y. לא, הנקודה גם B, C. ה-X שווה 0. הנקודה C, X שווה 0. ה-X שווה 0. כל הכבוד. ו-D. יופי. כדי להתחיל... ב-D ה-X שווה לא. תכף תראו חבר'ה, תכף תראו איך אני משלים את כל הנקודות האלה. זה כמו עשינו בכיתה י'. זה דבר מדהים. אבל איך כדי לעשות את זה, יש לי את הישר של A. כדי לעשות את זה הכי טוב, בואו ניקח, הרי, מה אמרנו, בין הנקודה A ובין הנקודה D? מה יש את אותו דבר? Y. אותו Y. את אותו מה? X. את אותו X, נכון? בנקודה A ובנקודה D יש להם את אותו X, נכון? מצוין. בואו נסמן בנקודה A את ה-X שלו ב-T. בסדר? אחלה. אוקיי, אז תכף גם תבינו ב-D למה לא ב-X. גם ב-D. ולכן גם ב-D ה-X הוא T. מסכימים? ו-A ו-B הם גם אותו Y. נכון, אבל רגע, אז בואו נראה עכשיו, בואו נראה מה ה-Y של A. צודק. יופי. מאוחד היום. אז אם בנקודה A סימנתי את ה-X ב-T, איך אני אדע את ה-Y? יש חבר'ה, את שימו הישר. לב, בדיוק, הנקודה שש. A, על מי נמצאת? על הישר. על איזה פונקציה? Y שווה ל-6. Y שווה 6x ועוד 6. לא, 6. אז נציב את X כ-T. נציב את ה-X כ-T, אז מה נקבל שה-Y שווה? 6T. 6T ועוד 6. למה איך? למה? הנה, כי יש שם את ההמשך. פשוט במקום כן, כן, ה-X, כן, הצבתי זה Y, 6 זה כפול Y. 6 כפול T. אז רגע, אז בנקודה D, D. הנקודה D, גם ה-X שלה הוא נציב Y. על הפרבולה בעצם. לא אותו Y, אבל נציב את זה בפרבולה, נכון? מינוס T בריבוע, מינוס T בריבוע ועוד, 21? קשה? לא קשה. לא קשה, נכון? זה נשים אותו בריבס. יפה, לא קשה. שלומי. אבל תראו מה שטרית אומר לי. בגדול שטרית אומר לי, אבל זה אותו Y. שלומי, סיימת את העבודה. כי שטרית אומר לי שזה אותו Y. שהנקודה B יש לה את אותו Y כמו הנקודה A. לכן, הנקודה היא 6T ועוד 6. אז עוד פעם. שש. אז גם ושש. בנקודה... גם אותו כנ"ל למה ל-D. B? עשיתי צריך ב-D. אוי. ה-D מינוס T בריבוע, פלוס 21. בנקודה B זה 6T ועוד 6, נכון? וזה שם זה מינוס T בריבוע פלוס 21. שלום. בנקודה C היא גם מינוס T בריבוע, מינוס. פלוס 21. וואו. חבר'ה, האם זה מובן? כן. כן, כי זה אותו Y. לא. כן, כן. למה לא? מי שלומד גמרא זה לא פשוט. רגע, עד איפה, לא, מאיפה הבנת? תסביר לי את הפתרון עוד פעם. עוד פעם, עוד פעם. סימנו את הנקודה ככה. זה משהו סימנו את בהתחלה כבר. הנקודות A ו-D, את ה-X שלהם בתור T. עד לפה זה מובן? כן. כי יש להם את אותו X. ל-A ול-D יש את אותו X. ניצלתי את זה כדי לסמן את ה-X שלהם ב-T. אז למה B ו-C ה-X שלהם זה 0? אני כי הם נמצא על אותם ציר ציר ה-F. ה-Y. הלאה, מקסים. עכשיו, אמרתי שאם הנקודה A, סימנתי את ה-X ב-T, יהיה לה ישר. והיא נמצאת על הישר הזה, אז ה-Y שלה הוא 6T ועוד 6. ועוד 6, נכון? והנקודה D נמצאת על בגלל הפרבולה, שהיא אותה באותו X, אז כן, זה אותו דבר. ונמצאת על הפרבולה, אז ה-Y שלה הוא מינוס T בריבוע, פלוס 21, נכון? כן. כי הנקודה D נמצאת על הפרבולה, נכון? יופי. אבל אז אמרו לי שמבחינת ה-B יש לו את אותו Y כמו של A. ולכן אם ה-Y שלה יהיו 6T ועוד 6, אז גם ה-Y של B. אז של הוא C של גם C יהיה גם מינוס יודע. 9T, נכון, מינוס ושל T בריבוע ועוד מצוין. 21. לא תשדי. כן, אני לא יודע איך שלומי, לא למה יודע אני איפה יודע תשעתי. מה? למה אני יודע שהם אותו דבר? כי זה מקביל לצירים. צלעותיו מקבילות לצירים. יופי. זו מטרה ראשונה. חבר'ה, מטרה ראשונה בבעיית קיצון בפונקציות
זה לבטא את כל הנקודות של הציור עם T. זו משימה ראשונה. למה C אבל שווה אותו דבר? כי זה מקביל לצירים, אז ה-Y של C וה-Y של D, יש להם את אותו ערך. בשביל מה הקשת הזאת אבל? זה הפרבולה. אז למה שם עשית 6T פלוס C ולא פלוס 6? לא, פלוס 6, פלוס 6. זה פלוס 6. הלאה. זו המטרה הראשונה. דבר שני, בואו נחשב את אורכי הצלעות. נגיד, איך אני מחשב את CD? או איך אני מחשב את A ל-B? איך אמרנו שמחשבים את האורך של קו מאוזן?